Linda, linda, mi alma te llama, viene en mi cama, quiero amarte, dulce niña. Dame tus besos, mírame a los ojos, júrame tu amor. Linda, linda, mi alma te llama, viene en mi cama, quiero amarte, dulce niña. Dame tus besos, mírame a los ojos, júrame tu אור, אור, אור. וואי, דג מדבר. מה זה? כן, ואני דג זהב. תעשי טובה, תחזירי אותי למים. וואו, אתה דג זהב? תוכל להגשים לי 3 משאלות? אם תחזירי אותי למים, אתן לך 3 משאלות. באמת? יש לי 3 משאלות? מה המשאלה הראשונה שלך? אז המשאלה הראשונה שלי היא להיות תלמידה מקובלת בחברה וחכמה. صباح الخير. صباح النور. كيف حالك اليوم؟ أنا مبسوطة الحمد لله. وين انت ساكنة؟ أنا ساكنة في طبرية. في طبرية. قديش عمرك؟ أنا عمري 12 سنة. 12 سنة. ممتازة. شو اسم أبوكي؟ اسم أبوي إلي. شو اسم أمك؟ اسم أمي أنيتا. طيب. את אחלה חמודה שיגעון רואה אותך רוקדת אחלה רואה אותך עומדת חמודה רואה אותך יושבת מחושבת וזקופה ותוך כדי הכל גם חמודה את אחלה ואת חמודה ועכשיו מגיעות לי קצת ברכות. לאור היקרה, מזל טוב, לבת המצווה. בהצלחה בהצלחה עם הבנים! עד 120! כפרה עלייך! אלפין מברוק. הרבה אושר! כושר! יושר! אושר. שתהיי שחקנית. שתהיי דוגמנית. שתהיי רקדנית. אוהבות אותך! וגם אנחנו הבנים אוהבים אותך! נבוכה ותוך כדי הכל גם חמודה את אחלה ואת ברצוני לברך את אור אברג'ל על כך שזכית להגיע לגיל המצוות. תלמידה מצוינת אשר נבחרה כיושבת ראש מועצת התלמידים למנף את בית הספר לכלל מיצוי ומצוינות. אני מאחל לך אור שכשם שהצלחת כמנהיגה כאן, כך תוכלי גם להצליח בעתיד. מה המשאלה השנייה שלך? מה המשאלה השנייה שלי? לעשות שופינג מטורף עם כרטיס אשראי בלי הגבלה. ישנן בנות אשר הולכות עם כל אחד אם הן רואות בחור נחמד הן מוכנות לטוס מיד איתו אפילו עד אילת לאילת ישנן בנות אשר קוראות ללא בושה את השטויות בלישה וזה אם תשאלו אותי כל עולמן התרבותי אבל אני איני כזו מי שאין לי ביטחון אני לא יוצאת גם להרקון לא ישנן בנות שרק חושבות על בחורים לא אכפת להם מה שאומרים תופסות את מי שרק אפשר ולטובות כלום לא נשאר
טוב, אז המשאלה השלישית שלי היא להיות רקדנית וזמרת מצליחה. יש!